אוקיי. היה לי לא בדיוק, כאילו מישהו שהיה מנוי לזה, זה לא היה סיפר. אוקיי. אז גם לנטרופטים, הרבה פעמים, כל מה שעושה ממנו שלא יש כל כך לא נוח, גם לנטרופטים מאוד קשה לכתוב תפריטים וסכרתיים, כי הם מכירים את כל כללי התזונה, והם לא יודעים בדיוק כמה פחמימות צריך לתת. ובאמת יש דילמה לגבי הפחמימות, שאני תכף אביא אותה, ועוד דילמה שאני אדבר עליה, זה דילמה של האינדקס הגליקמי. כולה שמעו על האינדקס הגליקמי, המזונות של אינדקס גליקמי, גם עד כמה זה חשוב, עד כמה זה עוזר, ומה בעצם יש, מה למעשה שם הבעיה. עכשיו תראו, אנחנו לא ניכנס, אני ככה, יש לי תחושה שבאמת אחוזים ומספרים וזה פה יהיה קשה לחלק מהקבוצה, אז אני רק אגיד פה את באופן כללי. מה שאנחנו מחפשים בתזונה לסוכרתית זה כמה כללים יסודיים. קודם כל, ארוחות קטנות ולעיתים תכופות. זאת אומרת, סוכרתי חייב להיות מסודר. הוא לא יכול עכשיו להתחיל לאכול מה שהוא רוצה, ומתי שהוא רוצה, ולאכול בבוקר ולשכוח את עצמו בעבודה כל היום עד הערב. זה חייב להיות מסודר. הוא חייב ארוחות קטנות כל 3 שעות. ולמה זה? כי אם הוא אוכל, למשל ככה, הוא קם מהערב שלו לארוחת בוקר, הוא קם מהלילה, הוא ממשיך לארוחת הבוקר, הוא ממשיך בלי ארוחת בוקר, והוא מכניס פתאום ארוחה והסוכר ירד נמוך, ואז הוא מכניס פתאום ארוחה גדולה בצהריים, הסוכר קופץ לשמיים. ואחר כך שוב יורד נמוך, כי עוד פעם הרבה שעות הוא בלי אוכל. עכשיו, יש משהו בארוחות המסודרות האלה שמסדר אותו עם רמת סוכר קבועה, אז אנחנו מחלקים את הארוחות לכל היום, ואנחנו גם מחלקים את הפחמימות לכל היום. זאת אומרת, אם מישהו חושב שאסור לתת פחמימות לסוכרתי, הוא ממש טועה. הפחמימות לסוכרתי והמלצות, אני לא הולכת בדיוק לפי סדר השקפים, כי אני רואה שעשיתי קצת שקפים קשים מדי. זאת אומרת, ההמלצות לאדם בריא, מי שדע כמה פחמימות אדם בריא צריך לאכול בתפריט, אחוזים מהקלוריות. נגיד אדם אוכל 2,000 קלוריות. 60, אוקיי, 55-60. עכשיו, ההמלצות באמת הראשונות היו 55-60%. ה-DRI, ההמלצות החדשות שיצאו ב-2002, ה-DRI החדש שיש לנו, בין 45 לאפילו ל-65. זאת אומרת שאם תיקחו את האמצע, 50%, חצי מהקלוריות שאנחנו אוכלים, זה פחמימות. עכשיו, הסוכרתי לא שונה בהמלצות שלנו מאדם בריא. סוכרתי לא נוריד בפחמימות, זה אחד הדברים, אוקיי, פחמימות ולא סוכר, אנחנו מורידים סוכר, לא. אנחנו נותנים בפחמימות מחולקות לכל היום, ואיזה סוג פחמימות אנחנו בעיקר ניתן לו? פחמימות מורכבות, אז זה לא כל כך, לא, אוקיי. רק פחמימות מורכבות? עם ערך גליקמי נמוך, סוכרתי יכול לאכול סוכר, מה אתם אומרים? כן או לא? אסור לאכול סוכר, בגלל שיש לזה ערך גליקמי גבוה. טוב, אז תכף תפתעו. אני מביאה גם את האישה המדעית, את האישה הרפואית, ויש שם משהו באמת... אני קראתי גם אוקיי, העומס הגליקמי. אז מה שקורה בהצעה של ה... אוקיי, קודם כל מדוע בעצם לספור פחמימה, אז ברור שכשאוכלים פחמימה, אנחנו אוכלים פחמימה, סוכר הדם עולה. עכשיו, מה שנמצא זה, אני מביאה ככתובות, תכף תראו בשקופות הבאה, אני ממש תרגמתי את זה מאנגלית, מה שאמריקן דיאבטיק אסוסיישן, זה האיגוד האמריקאי לסוכרת, ההצהרה שיוצאת, זאת אומרת, ארצות הברית היא אורים ותומים בתזונה, ומה שאיגוד הסוכרתי אומר זה באמת תורה מסיני, ותראו את ההצהרה שלהם שהם אומרים שההמלצות של העבודה האמריקאית לסוכרת, שיש לתת קדימות לכמות כוללת של הפחמימות ולא לסוג הפחמימה. זאת אומרת, מה שחשוב זה הכמות שאנחנו אוכלים ולא כל כך חשוב סוג הפחמימה. יש עם זה המון כעס של מי שעוסק בתזונה, אני חושבת שפיתחתי את זה מהמלצות ב-2006, זה פורסם ב-Journal of Diabetes Care, וכתוב בפירוש, ישנן הוכחות מדעיות לכך שהשימוש בסוכרוז, מה זה סוכרוז? סוכרוז זה הסוכר של המטבח, הסוכר הלבן של המטבח, מבחינה כימית נקרא סוכרוז, שהשימוש בסוכר כחלק מסך הפחמימות בדיאטה
איננה משבשת את איזון הסוכר בסוכרתיים. זה ז'ורנל רפואי. סוכרוז ומזונות שמכילים סוכרוז חייבים לבוא על חשבון פחמימות אחרות, גרם לגרם, זאת אומרת ממש להשוות את הכמויות, ולא כתוספת לתפריט היומי. עכשיו, אם ביצוע החלפה, יש לקחת בחשבון את הערך התזונתי ואת מרכיבי המזון הנוספים. אוקיי, אבל מה שהם בעצם אומרים, היה לנו על זה הרבה ישיבות וכנסים, הם אומרים שבעצם אנחנו יכולים להגיד לאדם, לכל סוכר, אם הוא יודע שלמשל בפרוסת, מישהו יודע כמה גרמים יש בפרוסת לחם, כמה גרם פחמימות? כמה גרם פחמימות יש בפרוסת לחם? 15 גרם. בפרוסת לחם, תכף אני אראה לכם קצת גרמים של פחמימות, כבר שאנחנו תקפו את זה, לא נעשה את זה קשה מדי, זה רק שעה היום. בפרוסת לחם יש 15 גרם פחמימות. עכשיו, פרוסת עוגה קטנה שאדם אוכל, אם הוא ייקח ממש פרוסה קטנה, הוא לא יעבור את ה-30 גרם פחמימות. אוקיי? 30 גרם פחמימות בפרוסת עוגה. זה כמו שתי פרוסות לחם, נכון? בפרוסת לחם זה 15 גרם, שתי פרוסות זה 30 גרם, אז יוצא, אפשר להגיד לסוכרתיים, אתה יודע מה, אתה צריך לשמור על מסגרת של 200 גרם פחמימות, אם תחליט לכל עוגה במקום שתי פרוסות לחם, זה בסדר. עכשיו, מה שמדהים בזה, שזה באמת לא מלא את הסוכר. זה פשוט מדהים, אני עובדת עם סוכרתיים שעושים בדיקות סוכר, ומדי פעם, טוב, הם לא יכולים, אני לא משדרת שמותר לכל עוגות, ותכף אסביר למה אני גם לא אומרת את זה. אבל מדי פעם, אדם הוא אדם, יש אירוע, הייתה פעם פרוסת עוגה, יש לו סוכרת. שכח את הרופא עם הדיאטנית, עם הכל, בא לו לכל עוגה, אבל הוא מדד סוכר. הוא אומר לי, תראי, במקום הלחם שאמרתי לאכול בבוקר לחם מלא, דגים וכל, אכלתי פרוסת עוגה. הוא מדד הסוכר, ותראי, זה בסדר. ואז אני באמת צריכה להסביר שכנראה לפעמים אפשר לאכול עוגה, במקום הלחם, הסוכר לא עולה. הבעיה היא זה שזה לא מה שאנחנו רוצים לשדר לאנשים. כי גם לא כתוב שצריך לקחת את כל רכיבי המזון הנוספים. זאת אומרת, אני רוצה שנוכל תזונה טובה. מה הוא קיבל בפרוסת עוגה? לא ויטמינים ולא סיבים ולא שום דבר טוב. אז זה מזון ריק, ונטול קלורי. אני רוצה שנוכל לחם. אז למרות שהוא מגלה את הכל בעצמו, אז בכל אופן אנחנו עדיין משדרים בתור תזונאים שאנחנו רוצים לאכול בבוקר שתי פרוסות קוואקר או מה שתרצו, אנחנו רוצים לאכול אוכל מזין ובריא ולא עוגה. אבל הסוד הוא שבאמת אם סופרים פחמימה לפחמימה זה לא קורה לזה כלום. תראו, אני לא אהיה לי הרבה זמן, אני מנסה ככה לגעת בכל דבר שקשור לסוכרת, כדי שתבנו טיפים, ומי שמתעניין יצטרך לקרוא קצת יותר בנושא או לשאול שאלות את עצמו, ומה שלא אמר באינטרנט או בכל מיני ספרים, כי זה נושא כל כך רחב שבאמת קשה בשעה, אבל אני קצת אגע. קודם כל, סוכרים, מה אנחנו עושים בתור תחליפי סוכר? מה אנחנו נותנים? ותכף אני לקחתי הרבה, צילמתי הרבה כאלה עטיפות של, זה תכף יהיה במצגת, עטיפות של אוכל, כדי לראות מה זה מכיל. מה אנחנו נותנים במקום סוכר? אז או שאנחנו נותנים, מה אתם מכירים משהו? במקום סוכר, אדם מכירים סוכר? סוכרזית. אז יש סוכרזית, מה זה הסוכרזית הזה? מה זה הסוכר? אוקיי, אז יש לנו בהחלפות של סוכר, יש לנו שני סוגי ממתיקים. יש לנו ממתיקים שיש להם ערך קלורי, זה כולם ממתיקים מתוקים, אבל זה לא סוכר. יש לנו ממתיקים שיש להם ערך קלורי, וזה מה שנקרא סוכרים אלכוהוליים. סוכרים אלכוהוליים, מה זה סוכר אלכוהולי? לקחו זה סוכר שהשתכר קצת, שאתה אלכוהול, אז לקחו גלוקוז וחיברו את זה לאלכוהול, זה איזושהי מולקולה כזאת שיצאה של סוכר ואלכוהול, ומה שהרוויחו בזה, מי שנקרא בשמות האלה, סורביטול, מניטול, סיליטול, מלטיטול, בקיצור, כמעט כל מילה שאתם רואים, יש כמה יוצאים מהכלל, זו מלה, אבל כמעט כל דבר שאתם רואים, טול, זה סוכר אלכוהולי. עכשיו, כל תעשיית התחליפים בסוכר, שזה אחד הגימיקים ואחד האסונות הכי גדולים. כל תעשיית התחליפים בסוכר מתבססת על סוכרים אלכוהוליים רובה, והסוכרים האלכוהוליים עדיין הם פחמימה לכל דבר.